אנחנו רוצים לשוחח עם נתנאל בירנבאום, עד ראייה באירוע באלעד אמש, בפיגוע הרצחני. שלום נתנאל. בוקר טוב, שלום. את תוכל לתאר לנו מה ראית? כן, אני חזרתי מהדרום, נכנסתי לאלעד, הייתי בחנות, הלכתי לקנות משהו, אני ממשיך את הרחוב, עצר לפנינו אוטובוס, אנחנו עוצרים אחריו. צפרנו כי חשבנו שסתם הוא נתקע או משהו כזה. אני שומע מישהו יוצא מהאוטובוס וצועק חובש חובש, היה איתי באוטו החובש. פשוט רץ לשם, הוא חשב שזה מישהו התעלף או משהו כזה, הוא יצא בלי התיק. יצאתי איתו ביחד, הגענו, קלט כבר התחיל לעשות עיסויים, אחיה, והיה עם המוקד על הקו, אחרי משהו כמו חצי דקה הוא קלט שאין על מי לעשות אחיה כל כך, והתקשר למוקד, ביקש אישור להפסיק את האחיה, והיה צריך לקבוע את המוות. כן, ראית את אותם מחבלים? אני ראיתי איך שהגענו, אני שומע מישהו צועק מהבניין, נשארתי, כאילו הייתי ליד האוטו, שומע מישהו צועק, הם ברחו לשם, איפה המדרגות שנמצא עכשיו, אנחנו חנינו שם ממול. הסתכלתי, ראיתי שתי דמויות רצות במטושטש, וכאילו ראיתי אותם ממש לקראת סוף המדרגות. נתנאל, ספר לנו על התחושות הבוקר הזה באלעד. קשה לקום לכזה בוקר אחרי שכמעט ולא ישנו בלילה. לצערי ראינו את הבן אדם אחרי הפיגוע, וזה לא תמונות שרוצים לראות. כן. נתנאל בירנבאום, אנחנו שולחים איחולי החלמה לפצועים וחיבוק לתושבי אלעד. ותודה שהיית איתנו. תודה רבה, ותודה לחובש שגילה נחישות וישר התחיל למחיה. כן, תודה על הדברים. תודה רבה.